רוצה בנות, רוצה עדה נטלי ושרון, זמר לך מכורתי, מכורתי, במועדון מזמין הוודקה רדבול עם לימון, אני רוצה שהיא תבוא אליי לישון, הרעי חמה ישמחו את מחול ההור, אני קורא למלצרית תביא תראה את נטע איך היא רוקדת טרנס, אני חושב אני צריך פה אמבולנס. מוזיקה מחברת בין אנשים. סלקום שמחה להזמין אתכם לווליום 2007, קיץ שכולו אהבה, מוזיקה, סלקום. ככה זה כשיש רספקט.